זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן עד השעה 5 היום. שבועיים בדיוק לבחירות. מתחיל להיות ככה לוחץ, מה שנקרא. תכף נדבר גם במחנה הימין וגם במחנה השמאל. דברים מתחילים להתרכז. מיד חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד יהיה איתנו כאן באולפן, נשאל אותו גם את כל השעות הרלוונטיות לקמפיין הליכוד. שלום למוטי קסטל. שלום יערה. מה נשמע? ברוך השם, בסדר איך כמו. איך המרגש? המרגש טוב. טוב? אנחנו שבועיים אוקיי. לפני הבחירות. נו. וכמו שאמרת, העניינים מתחילים להתכנס... טוב למי? טוב למי? בוא נאמר כך, כרגע גוש הימין מצבו לדעתי יותר טוב ממה שהיה בפעם קודמת. תכף אני אחלוק עליך. אוקיי. קובי בורנשטיין כתב לעיני חרדים. מה נשמע? מעולה אחת. תספר לי מה קורה בוא נגיד ככה, תהיינה הפתעות במפלגות החרדיות? אני מאמין שכן. כן? אני מאמין שכן. מה, ש"ס תקפוץ עוד? אני לא יודע עד כמה ש"ס תקפוץ, כמו שאני יודע, אני מאמין שיהדות התורה תרד. אני יכולה להגיד לך שהיום בערב, בעזרת שם אמורה לעלות כתבה בסיפור המרכזי, כתבה מצולמת שעשינו בבני ברק, שאלנו את הבני ברק עם למי הם הולכים להצביע. כן. תן כותרת קטנה משם, עלתה מגמה די מעניינת. מי שהצביע לש"ס בבחירות האחרונות, הצעיר שיצביע לש"ס גם בבחירות הקרובות. בקרב מצביעי יהדות התורה, לעומת זאת, מול המצלמה, רובם אמרו, אנחנו נמשיך להצביע ליהדות התורה, חלקם אמרו שיצביעו לסמוטריץ'. כשקיבינו את המצלמה, הרבה מאלה שעמדו ואמרו, אנחנו נמשיך להצביע ליהדות התורה, אמרו, טוב, עכשיו שזה ב-off the record, כנראה שנצביע לסמוטריץ'. אני לא יודע עד כמה זה, איך מישהו אמר לי, תראה, מי שמסכים, מי מהחרדים שמסכים לעמוד לדבר מול המצלמה, כן. הגיוני גם שהוא יצביע לסמוטריץ'. מה גורם להם ללכת לסמוטריץ'? כעס על הנציגים החרדים. שסמוטריץ' מה, ייתן להם מענה לזה? הם אומרים כן, הם מסתכלים על סמוטריץ' למשל כשר תחבורה, כבן אדם שעזר להם מאוד, בן אדם שעזמין להם בכל שעה, אם זה היה למשל את כל הסיפור של התחבורה הציבורית בבני ברק, של הפקקים בדרך למודיעין עילית או לביתר עילית. מעניין. שזה דברים כאילו שהיו די בציפור נפשם של הציבור החרדי, שבסופו של דבר בן אדם אומר, תראה, התחבורה הציבורית בשבת בראשון לציון, כן. לא כזה מעניין אותי, זה חשוב. אני רוצה שילחמו על מה שחשוב לי כרגע. מעניין. מה שחשוב לי כרגע זה להגיע הביתה עם אוטובוס איזה מין. אז אנחנו נראה חצי מנדט או מנדט עובר מיהדות התורה למפלגת הציונות הדתית? אני לא יודע להגיד במספרים, אף אחד לא יודע להגיד במספרים, זו באמת התעלומה. כי הם גם, כי הם גם, כי הם גם לא רוצה להגיד, לא אומרים אמת, אבל הם נותנים את העמדה הזאת גם בסקרים, שזה, הם עדיין חצויים בה. נכון. אם זה בין חצי מנדט למנדט, אני מאמין שכן, אבל עדיין זו אחת התעלומות הגדולות של הבחירות האלה. מעניין. טוב, תשמעו, קודם כל, כן. אם אנחנו מתחברים למה שהוא אומר, אגב, אני חושב, לא רק אם נראה ירידה כרגע במספרים של יהדות התורה והמפלגות החרדיות, גם העובדה שהמפלגות הללו לא עולות במשך שנים, הם נשארים על אותו מספר מצביעים פחות, נגיד ה-7-8. כן. הציבור החרדי גדל הרי משנה לשנה, המצביעים שהגיל שלהם, שיכולים להצביע. כן. לכאורה, היינו אמורים לראות איזושהי גדילה, לא ירידה מתמדת, יש ירידה מתמדת בכוחם של המפלגות החרדיות? כן, אני אגיד לך משהו, קובי בטח מבין יותר ממני, אבל יש, אני חושבת, קודם כל, ש"ס באופן מתמיד עולה, אנחנו ראינו קפיצה מ-7 מנדטים ל-9 מנדטים תוך שנה ומשהו, בין מערכת בחירות למערכת בחירות. אגב, אריה דרי מעריך שהוא יגיע ל-10 מנדטים, לפחות. אוקיי. זה, תכף גם נעסוק בהמשך השידור בש"ס. זה יהדות התורה באמת, זה יותר משמעות, נכון. ש"ס לוקחים לעצמם גם את העניין הדתי, גם הדתי וגם הציבור המסורתי והכל ביחד. ביהדות התורה אני חושבת שיש פה איזשהו עניין של הצעירים, חבר'ה בני ה-18-20, שקצת מאבדים את הקשר למפלגה המסורתית, הציונות, סליחה, יהדות התורה המסורתית. הם מעדיפים ללכת באמת ל... ויש גם את ה... אם הזכרת את ש"ס, אצל ש"ס התמיכה בביבי למשל היא מאוד חד משמעית. כן. יהדות התורה, לפעמים יש לציון כאלו. ודרי גם זיהה את זה. כן. אבל תשמעו, עניין יותר, סליחה, עם כל הכבוד למפלגות חרדיות, יש פה עניינים מהותיים, כי המאבק הוא בסופו של דבר בין המפלגות הימין, כן? וכל הזמן אומרים שיש מאבק בשמאל ומרץ ועבודה, קשקוש, לא מעניין. מה שמעניין זה באמת בסוף מה שיקרה עם שר, עם בנט, ועם הליכוד כמובן, ויש עתיד נכנסת לכל העניין הזה. אתמול יאיר לפיד, דיברתי אתמול כאן בשידור על המאמר של רביב דרוקר, אמרתי שזה מאמר מאוד חשוב, כי בעצם רביב דרוקר, אנחנו יודעים איך זה עובד בתקשורת הישראלית, אחד מקדרר לשני, אחד עובר לשני, ההוא מתדרך את ההוא, והוא אומר להוא. אומרים על הימין דפי מסרים, אבל אני קצת קולטת את זה במקומות אחרים, תכף ניכנס לפרטים. אתמול רביב דרוקר אומר, יאיר לפיד,
חי את חייו בשביל היעד הזה של רשות ממשלה. הוא ויתר על חברים, הוא ויתר על אורח חיים, הוא ויתר, נהנתני, הוא ויתר על טיסות לחול, הוא ויתר על הרבה דברים. ויתר על טיסות לחול? מעניין. רציתי לשאול את השאלה. אולי הקורונה קצת דפקה את התוכניות. כותב דרוקר, הוא ויתר על אורח חיים נהנתני, הוא מכניס שם גם את הטיסות לחול. בשביל החלום הזה, ויתר על אולמרט כחבר טוב, על אחייני כחבר טוב, הוא מפרט שם, הוא ויתר על אורח החיים הזה כדי להיות ראש ממשלה, ובסופו של דבר, הוא צריך, ככה אומר דרוקר, הוא צריך לוותר גם הפעם, הוא צריך להיות שני ברוטציה. ככה אומר דרוקר. אני חייבת להגיד, נדלקו הנורות האדומות. מה הסיפור הזה שדרוקר אומר ללפיד? מה הסיפור הזה שדרוקר מוכן לוותר שיעמוד ברשות הממשלה איש שמאל, על פני, אתה יודע, בנט ושר וזה, אבל הוא מוכן. עכשיו הוא אומר שני, זה או שר או בנט. התחושה היא, כמו שאומר גדי טאוב אתמול כותב, זה כדי לעשות הנשמה לסיפור הזה של גדעון סער, למפלגה שלו, כדי לסמן למצביעים, אפילו מצביעים, אתם יודעים, בעיקר מצביעים של הימין הרך, שברחו, לסמן להם, תצביעו לסער, כדי שהוא יכול להיות ראשון ברוטציה. יאיר לפיד משיב לו, והתשובה של יאיר לפיד היא קריטית, ותכף נראה את זה על המסך. יאיר לפיד משיב לו, במאמר בארץ כמובן, והנה הדברים, אם יש עתיד תהיה המפלגה הגדולה ביותר בממשלה הבאה, העובדה הזאת אולי לא תבטיח לי את רשות הממשלה. הוא אומר את זה בפה מלא. כלומר, הוא אומר, גם אם אני אהיה המפלגה הגדולה ביותר, לא בטוח שאני אהיה ראש ממשלה. בעצם, יש פה... אני לא תופסת את זה בדרך אחרת. תעשו את הקישור איך שאתם רוצים, אבל יש פה כדרור מדרוקר ללפיד ובחזרה. למעשה, הוא אומר, לא המפלגה הגדולה מרכיבה ממשלה. וזה קטע מאוד מאוד קריטי, כי יש פה ניסיון של... השמאל, להגיד, זה לא קשור מי, זאת אומרת, זה לא קשור כמה ממליצים יהיה אצל הנשיא. זה קשור מי יפסול את מי. זה לא נכון. זה לא נכון. מי שבסוף מוטלת עליו הקמת הממשלה, זה מי שיש לו הכי הרבה ממליצים. ולא מה שמנסים עכשיו לצייר בשמאל, הם כבר הולכים על הסיפור הזה חזק, הם משחקים איתו חזק. יש. יאיר לפיד אומר בפה מלא, גם אם אני לא אהיה... זה לא משנה מי תהיה המפלגה הגדולה ביותר, אנחנו צריכים ללכת כגוש, ולדעתי הם משחקים פה את המשחק. יש את הקטע הזה בארץ שאנחנו מכירים, כל פעם עושים איזה מאמר מערכת לפני הבחירות, הפעם גנץ, את זוכרת שאז הרי תמיד היו אומרים להצביע למרץ, ופתאום פעם קודמת, אני לא זוכר אם זה היה רוגל אלפר, או לא זוכר זה מי, כתב שם שתמיד, הפעם כולנו גנץ, כי חייבים להציל את המולדת. אז כמו שאת אומרת, כל פעם... זה לא שאני עוקבת אחרי דרוקר מתוך הנאה, אחרי המאמרים שלו בארץ. אני עוקבת אחרי דרוקר אחרי המאמרים שלו בארץ, כי הוא מסמן את הדרך של השמאל. וזה ברור לחלוטין. אנחנו יודעים את זה. משנים עברו, בואי, אנחנו... תן את זה אתה, והצופים יקחו את זה מה שהם רוצים. אבל אתה זוכר את המאמר המכונן של דרוקר על רעיית ראש הממשלה? בואו נתחיל לדבר על הגברת. בטח שאני... נפתחו אחר כך חקירות. זה בדיוק המשחק הזה. הסיפור ברור, יש פה ניסיון להגיד למצביעי הימין שלא הולכים עם נתניהו, לכו עם גדעון, אנחנו נביא ככה את רשות הממשלה, ככה נביא את הפלת נתניהו. כן, ואם אתם המשחק. חושבים, אם אתם מפחדים, הרי הם יודעים שיאיר לפיד זה סדין אדום, והרבה אנשים חוששים שהוא יהיה בבכורה, כמו שאת אומרת, עכשיו, חבר'ה, אני מוכן לרדת רצון הזה להיות ראש הממשלה ולהקטין את האגו, להפסן את האגו, כמו שאומרים, ולתת את הבכורה. כן, אני מסכים איתך לחלוטין, זה דבר... טוב, הוא... אתה רוצה להתייחס? כן, רק משהו קטן, אני אומר, כן. באמת אפשר להסתכל איזושהי... תראו, איזה סוג של תוכנית עבודה, גנת עבודה כזה שבנו, באמת, להחזיר חזרה את אותם מצבים שבהתחלה, כאילו, ראו תקווה כלשהי בשר, תקווה להחלפת נתניהו. כן. כי בסופו של זה לא גוש השמאל, זה גוש רק לא ביבי. נכון. ועל כל הדיווחים, היה את הדיווח שתהיה אופציה שבנט יקבל ראשון את איך קוראים לזה, יהיה ראש ממשלה במשך שנה, ראשון, כדי בעצם לתת, כל מיני לשדר למצביעים, למצביעה, רק לא ביבי, יש תקווה. פעם אנחנו באמת נצליח לעשות את זה, כן. ולהחליף את הממשלה הזאת. וזה באמת מתחבר למה שאתה... זה תמיד המשחק הזה, ואגב... רגע, מוטי, שנייה, עכשיו אני פותחתי איתך חשבון. אוקיי. זה לא עובד ככה, אני לא אתן לך. כשאתה אומר לי, אני אופטימי, נתניהו מביא את ה-61... לא אמרתי, אני אופטימי, אמרתי, מצבנו יותר טוב. אהה, מצב הימין. מפעם קודמת. מצב הימין. כן. כשאתה מסמן את הדבר הזה, תשים לב למה שקורה בשמאל. תשים לב איך הם מכוונים את התמונה, הם דוחפים את זה קדימה. וכשגדי טאוב כותב, הם מספקים מכונת הנשמה
לשר, זו אמירה מאוד חכמה. כי כרגע, היום פורסם סקר ב-103, פעם ראשונה ימינה עוברת את שר. פעם ראשונה ימינה, מפלגת ימינה במנדט אחד. עכשיו, אני שמה בצד את הדעות שלי לגבי הסקרים האלה וכמה אני שמה להם חשבון. אבל יש פה סיפור גדול על זה שפתאום הם קולטים שבאופן מתמיד שר יורד. הוא התחיל כמה, 19-20? כן, הוא היה בסי שלו אפילו 23 מנדטים. זה היה מספר כזה. זה היה המפץ, כן, המפץ. כן. יום אחרי שהוא יצא עם ההודעה, הוא כבר בשמיים. אתה יודע, זה הפיקציה. זה הפיקציה. כל הבומבות שהוא הכין עם אלקין, עם זה. כן. התחיל בכל רעש גדול, וזה יורד בהתמדה, וזה מגיע למספרים היותר הגיוניים. כן. הרי בסוף המנדטים האלו מגיעים מגנץ, מאיפה הם מגיעים? ברובם, הם היו... כחול לבן, הם מגיעים משם. לכן אני אומר לאנשים שמתלהבים מהמספרים, תראי, הדבר הזה בדרך כלל זז, אם אנחנו נזכרים במפלגת העבודה, ובמפלגת קדימה, והמחנה הציוני, וכל תמיד אותו מנדטים זזים בתוך... במפלגות האלה האווירה, מפלגות הבלון התורניות, שהפעם זה סופי והפעם הם יחליפו, לכן זה זז לשם. לכן הוא גם מתחלקת, עכשיו זה הגיוני, המספרים גם של בנט, וגם של שר, וגם של לפיד, בסוף זה מתכנס לאותו מספר מנדטים שהיה אצל כחול לבן. ולמה אמרתי לך מקודם שלדעתי המצב שלנו יותר טוב? כי תכלס היינו כפסע מהקמת ממשלת מיעוט בתמיכת המפלגה המשותפת. הרשימה המשותפת. קודם כל, אז אנשים הסתתרו, אז אנשים אמרו, לעולם לא נתמוך, לא נסתמך על הישענות על התומכי טרור, את זוכרת את הזועביז? כן. הידוע של יאיר לפיד? אי אפשר לשכוח. פתאום זה השתנה, פתאום אתה שואל אותו, בוודאי. לא, רגע. אל תיקח את זה למפלגת יש עתיד שהיום אומרת, נפלט למיקי לוי באחד הרעיונות, יהיה לנו, אנחנו לא מתנגד לשר מהמשותפת בממשלה. אמר. אחר כך הם קצת לקחו את זה, הם קצת התחילו להתבלבל והוצאו עם עברות, יש עתיד, כל מיני ח"כים התחילו להתראיין ולהגיד, כל שר שישב בממשלה צריך להישבע אמונים לממשלה. למדינת ישראל, סליחה, למדינת ישראל, לממשלה ברור, למדינת ישראל. אז הם כאילו, הם קצת במאבקים עם עצמם, הם לא יודעים מה, עכשיו מה לעשות עם האמירה הזאת, אבל... כן, אבל זו, את כבר מדברת על ממשלה, שהם נמצאים בפנים, אבל הישענות מבחוץ, אין זה הם אומרים בפה מלא. הם אומרים את זה בפה מלא. עכשיו, דיברת על כחול לבן, והיום פרסום בגלובס, שיש הערכות, תמיד זה הערכות. הרי מנדלבליט אמר שסיפור של כחול לבן הוא צריך עדיין, הוא עדיין אין לו תשובה, האם בזמן, הרי בני גנץ יש לו את הממשלה הפריטטית, ואם כחול לבן לא עובר את אחוז החסימה, מה עולה בגורלה? משאירים את זה בסטנדביי. אז כרגע מנדלבליט משאיר את המערכת. עכשיו, מנדלבליט, המערכת המשפטית, אנחנו רואים, ככל שעובר הזמן יותר ויותר חונק את המערכת הפוליטית, זה באמת, אנחנו רואים את זה בימים האחרונים, במערכת הבחירות הראשונה ראינו את זה ככה לאט לאט, עכשיו זה מתקדם בצעדי ענק. כל יום יש משהו. עכשיו הערכות, הוא מעריך, מנדלבליט, כחול לבן תשמור על כוחה בממשלת המעבר, גם אם לא תעבור את אחוז החסימה, זה הכותרת בגלובס. והסיפור הזה הוא סופר סופר משמעותי. אם מנדלבליט טוען את הטענה הזאת, שישארו השרים ותישאר הפריטטיות הזאת, זה עוד פעם להקשות על הליכוד עם הממשלה, ומנדלבליט מבין כמה קשיים יש לממשלה הזאת, הוא מבין כמה מקלות בגלגלים, אבל אנחנו רואים את הדינמיקה בין שני הגופים על המערכת המשפטית וכחול לבן. אנחנו מדברים אבל על... טוב, הוא לא אמר רק לפני שבוע שהוא הולך להתייחס לזה? אז עכשיו זה הערכות, זה מקור... זה, אתה יודע... זה הערכות, כן. זה הערכות. מפגשים האקראים ברחוב. אנחנו יודעים מה הערכות האלה. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. מיד חבר הכנסת עמית הלוי יהיה איתנו ועוד נושאים. פרסומות ומיד חוזרים. זמן, כנסת, חזרנו, שלום אתרי גרמן, מקור ראשון. שלום וברכה. כתבת פוליטית, כמובן, מה העניינים? פתאום התחיל קמפיין, פתאום התחילו בחירות. איפה? זה ממש התחיל... איפה? שיממון. כן. יאיר לפיד מרדים, נתניהו במעוזי הליכוד. זה הכל בהשוואה. נכון. אבל נתניהו נכנס לזה, והוא מצליח להמריץ ככה את כולם, זאת אומרת, אתה יודעת... כן, הוא מצליח. הוא לא ממריץ, לא רק את המצביעים, הוא גם ממריץ את ה... אתה יודעת, את המתחרים שלו. אבל זה גם... הלוואי. הלוואי שלפיד יגיב לו קצת, שיהיה קצת התקוטטות, ש... נכון, אז אולי עכשיו הם מגיבים, ממש עכשיו.
עושה את זה בכוונה. ממש עכשיו הליכוד שם שלט פה בבגין, נסעתי בדרך, ופתאום, תוך כדי שנסעתי וראיתי את זה, אז גם קיבלתי הודעה מדובר הליכוד, שהוציאו שלט, הבחירות האלו זה נתניהו או לפיד, ואז שתי דקות אחרי זה אני מקבלת טלפון, והעליתי את זה כמובן את התמונה, ואז שתי דקות אחרי זה אני מקבלת טלפון מהדוברות של לפיד, איפה השלט, איפה זה נמצא, איפה... הם יכולים לשאול לך הדמיה. רוצים אולי... כן, זה נכון שזה הדמיה, אבל זה ספציפית היה באמת. אלא אני הגענו שאנחנו... רוצים להגיב? עוד לא הצגנו אותך, עמית הלוי. יכול להתערב, יכול להתערב. אז יש פה באמת הכתבה, אנחנו מכירים את זה גם מהבחירות הקודמות, הכתבה של הליכוד של הקמפיין, אבל יש פה משהו מאוד מעניין שקורה עכשיו, וזה, אם עד עכשיו ראינו את מחנה רק לא ביבי, מאוד מאוד מחובר, את יודעת, ככה, מפעיל איזשהו הסכמים ובריתות אחד עם השני, אני חושבת שזה בסוף פחות איך שזה נראה. זאת אומרת, נוח להם מאוד לצייר את זה, שיש איזשהם הסכמות שאלו, שיש בריתות כאלו, בסופו של דבר כל אחד מאוד פועל על דעת עצמו ורוצה את המתחרים שלו. את רוצה להגיד לי שליברמן ולפיד לא מתואמים, וששר ולפיד לא מתואמים? זה כמו להגיד איך יכול להיות שיהדות התורה וסמוטריץ' לא מתואמים. למה? כי בסוף ברור שהם חלק מאותו מחנה, ויש הסכמות, ויש תמונות שיוצאות, וראינו לא מזמן אגב את שר ואת לפיד... מתלחששים. מתלחששים באיזה מקום. יש תמונה שלהם מתלחששים. נכון? אבל בסוף כל מפלגה רוצה את המצביעים שלה, ולהיות כמה שיותר גדולה. אז עם כל הכבוד לחשיבות של הגוש, ומחנה רק לא ביבי, אבל רגע, רגע, חבר כנסת הלוי, סליחה שאני עוד לא פונה אליך, אני חייבת, זה מאוד חשוב לי שהצופים יביאו. שימו לי עוד פעם את התמונה של המאמר של לפיד. תקשיבי, לא, זה קריטי מבחינתי, כי זה לא להבין... לא מאמר של לפיד. של מאמר של לפיד מאתמול בערב. מהארץ. שימו לי שוב את המאמר, זה מאמר שלו, והוא כותב ככה. אם יש עתיד תהיה המפלגה הגדולה ביותר בממשלה הבאה, העובדה הזאת אולי לא תבטיח להתרשות הממשלה. לפיד מנשים את גדעון סער. הוא אומר, אני לא חייב להיות הכי גדול. רגע, נפסס את המשפט הבא שבעיניי הוא סופר משמעותי. כן. שהיא תבטיח שהכסף של האזרחים לא יפנה עוד להתנחלות מבודדות. אני זוכרת את יאיר לפיד, מפלגת ימין מרכז בבחירות הקודמות, בבחירות ה-2015, כן? לפני כל הסשן הזה. שמנו נציגים של הציונות הדתית, שמנו נציגי ימין, רוצה להיות במקום המרכז ימין הזה, ופתאום איכשהו רואה שכל המצביעים היום נמצאים בפלח הזה שבין גנץ, ובין מרץ לבין שר ומצביעי שמאל, הוא פונה שמאל. אז את מצדיקה אותי. לפיד עושה פה הנשמה לגדעון שר, כמו שגדי טאוב כתב. זה בדיוק זה. בוא ניקח את זה הפוך. אם לפיד אומר, אני אהיה ראש ממשלה, הוא אומר עכשיו, אני מתמודד על ראשות הממשלה, כמו שהוא, הרי הוא התחמק ליונית לוי לפני מים, הוא לא רוצה להגיד את זה, גם במאמר שלו בארץ הוא לא אומר את זה. אם הוא אומר, אני אהיה ראש ממשלה, מה קורה במפלגה של שר או של בנט? בריחה המונית. אבל לכן אני אומרת שבסוף, בסוף, גם אם תשאלי את לפיר לפיד בחדר סגור, בארבע עיניים, אפילו לא צריך בארבע עיניים. ואם אתה רוצה להיות ראש ממשלה, חד משמעית. אם אתה רוצה להיות המפלגה הגדולה ביותר, חד משמעית. ולכן כל האמירות האלו, האם אני מבריח מנדטים או לא מנדטים לגוש, זה פחות רלוונטי מבחינתו. לא, אני אומרת. זה פיקציה. זה פיקציה. אבל הוא מפחד להבריח מנדטים לגדעון סער וכולי. חבר הכנסת עמית הלוי, סליחה שהמתנה כל כך הרבה, אני... קודם כל, אני חושב שאת צודקת. כן. יש לפנינו, המפלגה לא השתנתה. לא, יש לפיד שאומר בחדרים סגורים, וזה התורה אומרת, נכון, אני רוצה להיות ראש המפלגה הגדולה ביותר, אני רוצה להיות ראש ממשלה, ויש לפיד שמדבר לציבור ואומר, מה פתאום? אני יכול להיות גם מספר 2, הכל בסדר, או אני לא... יש פה את דוקטור לפיד ומיסטר סער, או דוקטור סער ודוקטור ג'קי ומיסטר הייד, כי את אותה מפלגה שמתארת פה התורה, שהייתה פעם נטטה קצת למרכז או לימין, יש לו את זה היום, בדיוק כמו שיערה אומרת, באגף שנקרא גדעון סער. אז הוא אומר, אני עושה פה פייק, אני נותן, לא מקלקל, כמו שאת אומרת, למצביעים שרוצים להצביע לסער ורוצים להאמין שעם 10 מנדטים הוא יהיה ראש ממשלה, מה שלא יקרה. והנה אנחנו עושים את האגף, אז שמים אותו בפרונט. מה שאומר לפיד במאמר הזה, שהוא שם כפרונט את סער למפלגה שלו. ברגע האמת זה יתחלף. כמובן שהוא ידרוש להיות ראש ממשלה, כמו שהוא אומר בחדרי חדרים. אבל כרגע זה נוח לו, ולכן אותה מפלגת... אז אני שואלת מה העניין. כי בסוף, אם אנחנו כל הזמן מסתכלים על גודל הגושים, ויש לנו מחנה רק לא ביבי ומחנה ביבי וכולי, מה עוזר ליאיר לפיד להגיד, חבר'ה, אל תצביעו לי, אני, אבל אני בסוף צריך להיות המפלגה הגדולה, לא, כדי שאני אקבל את המנדט מהנשיא. לא, הוא מקווה מאוד, כיוון שיש עוד כמה, יש עוד, ברוך השם, הפרסונליזציה הזאת של הפוליטיקה,
מה שהכניס איבט ליברמן ויאיר לפיד, ולצערי הרב גם גדעון סער, שהם עם ביבי לא יושבים, כל הגוש רק לא ביבי, יש עוד אנשים במדינת ישראל שחשובה להם טובת המדינה, והם כן שואלים, האם זה ימין או שמאל? האם לפיד יהיה ראש ממשלה או לא? אליהם אומר לפיד, אל תדאגו, אני אולי לא יהיה ראש ממשלה, אולי יהיה שר, אני אולי לא יהיה ראש ממשלה, תמשיכו להצביע לגדעון סער, בעוד שהוא יודע, בדיוק כמו שאת אמרת, שהוא אכן מתכוון להיות ראש ממשלה, וסער ישרת תחתיו, כמו בנט, אולי, בוודאי כמו אבתיסאם מראענה, בוודאי כמו דוברת בלד מואטי, בוודאי, וכמובן המשותפת. אני עד לפני שבועיים, עד לפני שבוע, שאיר לפיד אמר את זה בשידור חי, אמרתי לחברים, תראו, זה לא ממצא ארכיאולוגי מלפני 1,000 שנה, זה קרה לפני שנה. כן. שלפיד הסכים לשבת עם המשותפת, אבל אמרו, אולי רק לכמה ימים וזה. היום ברעיון גלוי הוא אומר, בטח. כן, בטח, אז זאת הממשלה. לפי הסקר היום של 103, הם לא צריכים את המשותפת לגוש, יש להם 62 מנדטים. זה ללא ספק הקרב, זה ללא ספק הקרב, הסקרים הם... אגב, הם לא צריכים גם את מרץ. נכון, וזה תפנית משמעותית. זה ללא ספק הקרב, וזה מטיל עוד יותר את כובד האחריות. אחרי שעמית ילך, אני אגיד לך מה לא נכון, אני לא רוצה ליד עמית, כן. זה מטיל עוד יותר, הכל בסדר, אנחנו... לא, אני לא רוצה, יגידו לי שאני נותנת לכם פה חומרים, כן. הכל, זה נותן, מטיל עוד יותר את כובד האחריות על גדעון סער ועל נפתלי בנט. כיוון שאם הממשלה הזאת שאת מציירת לפי הסקר הזה, יעדיפו, אם בממשלה הזאת, או לפי הממשלה הזאת, לפי הסקר הזה, גדעון סער ונפתלי בנט, וזאב אלקין, ודני דיין, יעדיפו לשבת, אם מואטי דוברת בלד לשעבר, או אם מבטיסאם מראענה, או אם עמדות רדיקליות מהסוג הזה, יסכימו לשבת רק בגלל שהם לא מוכנים לשבת תחת נתניהו, אני חושב שזאת השחתה מוסרית של המעשה הפוליטי, שעוד לא הייתה כמותה בישראל. להפך, כל השנים, מקום המדינה, על אף שהיו סנאות, שמו בצד את הסנאות, את החשבונות האישיים, גם בעיתות משבר, כשבגין הצטרף, גם שמיר ופרס ישבו בממשלת אחדות בשנות ה-80, ותמיד העניין האישי היה תפל לטובת המדינה. אבל הם אומרים לך, אפשר עוד שאלה? בטח. אני חושבת שיש לנו את אותה שאלה, קדימה. לא יודעת, הם אומרים לך, אנחנו מקימים ממשלת חירום לאומית. כן. מה שהליכוד יקים כחול לבן. אנחנו עושים את זה לחצי שנה. לא יותר. שתחליטה, שמה תחליט? מה החירום? לא. חירום להוציא את נתניהו מבלפור. החירום זה להילחם בקורונה. לא, אז יש לי שאלה אחרת. תראי, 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 בוא נעשה סדר. בוא נעשה סדר. מה שונה, מה שהם רוצים? מאוד פשוט. אם לפני 8 חודשים ממשלת החירום הייתה בראשות יאיר לפיד, היו פה באמת 5 חיסונים, כמו שהוא אמר, זה היה האופק הרחב שלו. היו באמת 5 חיסונים. ברוך השם, היום יש 5 מיליון. אם המתחלמים, המחלימים, סליחה. אם המחלימים... מתחסנים ומחלימים. המתחסנים והמחלימים. יפה, זו מילה יפה. מתחלמים, זה אלה שמחלימים מתחלמים ביחד, בדיוק. אנחנו עומדים על עוד מעט 6 מיליון, גם כן מספר, מדינת ישראל. ברוך השם, יש מדינת ישראל, והיא יכולה להגן 6 מיליון. יש לך 5 מיליון ועוד 800,000. לא, 800,000 מחלימים. 800,000 מחלימים? כן, כן, 800,000. קראתי מספר אחר. 800,000, ואנחנו אוטוטו נגיע עוד שבועיים, נגיע ל6 מיליון מוגנים. זה שיש היום מדינה שיכולה להגן על 6 מיליון, זה עצמו דבר גדול. לכן לפני 8 חודשים היה צריך לעשות בממשלת החירום הזה. אנחנו עכשיו יוצאים מחירום לצמיחה, אנחנו יוצאים לתקציב מסוג אחר, לפעילות מסוג אחרת. אז יש לי אליך שאלה אחרת. רגע, שנייה, ולכן אני רק אומר להתרה, הם עושים ממשלת חירום שאת מתארת, היא ממשלת החירום של התסכולים האישיים של החבורה הזאת, שמה לעשות, יש מולה מנהיג מדיני ברמה יותר גבוהה, עם הצלחות יותר גדולות, עם יכולת מדינאות יותר הרבה יותר גבוהה, ואת כל התסכולים האלו הם צריכים כממשלת חירום להוציא לחצי שנה. אני חושב שזה דבר בלתי נסבל. אני אומר כאן לצופים בצורה הכי ברורה. אדם שמעדיף לשבת עם אבתיסאם מראענה, רק כדי שהוא לא יש, רק כדי להוציא את נתניהו מבלפור, הוא פשוט איבד את המצפן הפוליטי של מדינת ישראל. אוקיי, עכשיו אני שואלת אותך, יבוא לך חבר הכנסת אלקין, השר לשעבר אלקין שהיה... חבר הכנסת לשעבר גם. נכון. שהיה חברכם הטוב. יבוא אליכם דני דיין, שגם בא בכל זאת היה מקורב לליכוד, קיבל מינוי דרך הליכוד. יבואו, יגיד, אתם לא יישמתם את מדיניות הליכוד, את מדיניות הימין, סליחה, ואתה מעורב מאוד בנושא המשפטי. יבוא, והטענה אגב בבסיס שלה, יש לצדדים נכונים, לא הכל, אבל יש לצדדים נכונים, שאתם, מפלגת הליכוד, לא ישמה את המדיניות שהימין מצפה. בוא נאמר, רק בשביל ההגינות, כיוון כן. שמדברים בסופו של דבר, אתה יודע, סופרים את הביקורת הזאת על הליכוד בעבר, שאני לא אומר שאין לו מקום בכלל. כן. היא הרי הולכת... לביקורת תמיד יש מקום, היא מחדדת את השיח. זה נכון, לא, אני אומר, כן. הביקורת עניינית, היינו צריכים להיות יותר נחושים, והיו צמתים שהיה אפשר לעשות שינויים ולמנות אנשים אחרים, וכל זה נכון. כן. והביקורת הזאת מתחילה ממנחם בגין ב-77, עם התמימות הזאת של סיביל סרוויס יעשה את כל מה שהערכים החדשים, או המלך החדש, השלטון החדש,
חדש רוצה. כל זה לא קרה והופרך באופן הכי, הכי אפקטיבי, ועוד שנייה נדבר אולי על חקירות. נדבר, על נדבר. על פקידים אחרים. נדבר. אז כל זה הופרך. אבל, רק בשביל ההגינות, כל האנשים הללו, הרי שציינת, גדעון סער, זאב אלקין, נפתלי בנט, כל האנשים האלו הרי שירתו, הילד שקד, הם שירתו כשרים. מ-2013 נפתלי בנט, כשרים בממשלה. אם היית אומרת, תשמע, חבר הכנסת הלוי, הם כבר, הם פרשו מהקואליציה 6 פעמים מאז. הם זזו בכיסא שלהם כשר, מה זאת אומרת? הילד שקד התפטרה 3 פעמים מהשרה, כי חנן אלחמר לא פונה. אז אני מבקש קודם כל לצנן את ההתרגשות מהביקורת של אנשים שזה לא הפריע להם לשרת בממשלה. אגב, זה לא הפריע להם, כי המערכת היא יותר מורכבת, היא לא תמיד שחור לבן. שוב אני אומר, אני מסכים לביקורת, אני יכול לומר מעכשיו, כי אני מכיר את הליכוד היטב בשנה האחרונה. אני 20 השתנה שנה, הליכוד? 20 שנה בליכוד, בשנה האחרונה אני רואה את זה מקרוב. יש חבורה נחושה מאוד, גם התבגרנו קצת. אני אומר את האמת, אני לפני 15 שנה במכללה למדינאות, שאנחנו העלינו את הנושא הזה, הוא לכאור כן. הנושא קלאסי של דמוקרטיה, על מעמד בית המשפט, על הפרדת רשויות, אני אומר לך, היינו כל קורא במדבר. כן. כלומר, לא היה שיח, לא היה פייט בכלל אינטלקטואלי, פייט אידיאולוגי. ממילא, היום, ברוך השם, יש רבים יותר. תגיד, אתה דיברת על השחתה מוסרית. ולכן יש היום בליכוד חבורה שבהחלט נחושה לשנות את זה. לא צריך להסביר לה מה זה דמוקרטיה, היא יודעת מה זה דמוקרטיה, ואנחנו כן. בהחלט נחושים את הרפורמות האלו לעשות, ואנחנו נעשה את זה. אתה דיברת על השחתה מוסרית של אנשים כמו שר אלקין. עכשיו אני חייבת לומר, זה מפלגה שקמה כרק לא ביבי, ואני שמה אותם בצד. גם ימינה, בנט ושקד, גם הם ילכו למקום הזה של השחתה מוסרית וישבו עם מרנה ואמילי מואטי וכל החבורה הזו? תראי, אני אומר דבר, התרגיל הוא מאוד פשוט. זה נקרא לספור עד 61 בכל רם. זה התרגיל. את צריכה להזמין לפה, במקומי, להזמין את נפתלי בנט. הוא לא בא, פה. הוא לא בא. לא בא. לא, לא בא? תראי, יש... אולי הוא לא בא. אז בוא נזמין אותו. מוזמן כל פעם. יש להם קטע, הם לא באים להתראיין, אבל את התגובה הם שולחים אחרי כל ראיון. ואז אני, בגלל האתיקה שלנו, אז אני צריכה להקריא את התגובה לצופים, אבל לבוא לפה, לענות על שאלות, זה לא קורה. זה מוזמן. יש אתיקה, יאללה. כל תוכנית אני מזמינה אותו. אני מקריאה את התגובה ואז מזמינה אותו. כן, אני מציע בהזדמנות שתפגשי אותו את דובריו, תבקשי מהם לספור למצלמות בכל רם עד 61. אם הם יסבירו לך ותהיה להם תשובה איך הם מגיעים ל-61, בהינתן הכלל הקדוש, שחס ושלום לא יושבים, הם עושים את החרם, את ה-BBBDS על בנימין נתניהו, וחוץ מזה הם, יש להם 61 מצוין, כיוון שלא בטוח שזה יהיה המצב, או לפחות הם לא מתחייבים שאם זה לא יהיה המצב, הם אכן מתחייבים, לא פוסלים, הצטרפו לראש ממשלה, אז זה הופך את ההצבעה, אני אומר את זה ביושר, וצריך לומר את זה ביושר, זה הופך את ההצבעה לבנט, להצבעה מסוכנת מבחינה אסטרטגית למחנה הלאומי, למכונת מעבר קולות מימין לשמאל. זה דבר שאין לנו שום אפשרות להרשות לעצמנו, את הסיפור הזה שאם יש חשבון אישי ביניהם, או בין ליברמן לזה, כל השיח הנמוך הזה, הגס הזה, אנחנו לא צריכים לתת לו מקום פשוט. האזרח במדינת ישראל צריך לחשוב מהי טובת המדינה, ואני אומר בכל רם, וגם את זה צריך לומר ביושר, נתניהו באמת, אנחנו צריכים לנצל את הקשרים שלו, את הכישורים שלו, את הקשרים הדיפלומטיים, למען מדינת ישראל. טוב, בוא נדבר על הדוח של הנציב רוזן, הנציב הביקורת על פרקליטות. בעצם הוא מפרסם את הדוח הזה, זה דוח מסמר שיער, כלומר אם אנחנו יורדים לפרטים, זה דוח שהוא מביע ביקורת מאוד קשה על הפרקליטות, ובתוך הפרקליטות כמובן מחש. כן. אבל הוא לא נותן פתרון אמיתי. אין לי פתרון אמיתי. להפנות את הכשלים לממלא מקום פרקליט המדינה, זה לא פתרון אמיתי. קודם כל, הפתרון האמיתי הוא הצעת החוק שהנחתי על שולחן הכנסת בקדנציה הזאת, ואני מאוד מקווה שנצליח לממש אותה בקדנציה הבאה, זה גם תלוי כמובן בתוצאת הבחירות. לצערי, ב-2016, שרת המשפטים וכל האחרים, הילד שקד, אפרופו, נכנעה ללחצים של שי ניצן ואחרים, והפכה את החוק של הגוף הזה שעומד בראשו היום השופט רוזן, השופט דוד רוזן, גוף הביקורת על מייצגי המדינה בערכאות, הביקורת על הפרקליטות, לגוף חסר שיניים, פשוט קיצצו את כל הכנפיים והשיניים בתרנגולת הזאת, השאירו אותה חסרת משמעות. ולכן, הדבר הראשון שצריך לעשות, אגב, כי עיקרון בחברה חופשית, שלא יהיה מוקד כוח בלתי מבוקר, מה שקורה לנו היום, שיכול לבוא אדם... אתה אמרת פה נקודה חשובה שכמעט מתפספסת. היה את הילה גרסטל, כן. היו לו סמכויות. ברגע שהיה את הסיפור עם הילה גרסטל, שהביעה ביקורת מאוד קשה על שי ניצן ועל החבורה שלו, הפרקליטות פתחה בשביתה. ממש שביתה. זה ממש פגע באזרח הישראלי הפשוט. הפרקליטות פשוט פתחה בשביתה, ואז שי ניצן והילד שקד, איך אני אגיד,
לא רוצה להשתמש במילים חריפות מדי, אבל הורידו משהו כמו 80% מסמכויות אותו נציב, מה שהיום רוזן יושב בתפקיד הזה. כן, עשו שביתה, תהילו בחול לבדוק מקומות אחרים שיש גופי ביקורת וכו' וכו'. התוצאה הסופית הייתה שהם אנסו את המערכת הציבורית לבטל סמכויות רציניות. מה שצריך להיות לגוף כזה זה סמכויות חקירה. הרי אי אפשר להחזיר את השמנת לחתול ושהוא יטפל בשוב, מה שנקרא. אז צריך לתת סמכויות חקירה, לתת לנציב הביקורת להחליט מה משפטי ומה לא משפטי. אומרים, זה משפטי, אז זה לא פלילי, אתה לא יכול לחקור. כל הדברים האלו צריכים להיות בחוק. אגב, כשציפי לבני, וצריך לזכותה לומר שהיא הקימה בזמנו עוד, ויינשטיין היה יועץ משפטי, הקימה את זה ללא חוק. הם חלק מהשביתה דרשו לעשות את זה בחקיקה, כמובן. זה נושא שרח בחקיקה, ואז החקיקה... מדהים, טוב, בוא נתקדם כמו שצריך ממליץ לך, אבל אני ממליץ לך, ולעיוזנים. פשוט לקרוא את ה-38 עמודים הללו, לקרוא אותם. ומסמר שיער, אני אומר לך מה מסמר שיער, מה, אני, ככה נקדוטה דווקא, אבל בעיניי איך נקדוטה. אומר מומו למברגר, המשנה לפרקליט המדינה, שואלים אותו, תגידי, למה לא, אמרו לך, יש נציב, יש ניגוד עניינים לקצין, קוראים לו אבי רוטברג, והוא בן זוגה של ג'ודי ניר מוזס כידוע, והוא מעורב בחקירות נתניהו. הוא מעורב בתיק המעונות, הוא בצלג. לך אני אומר פה סקופ. גם תיק אלף. פה נשחרר סקופ אחד, שאני מידיעה אישית, אני לא יכול לומר על ידי מי, אבל מידיעה אישית, מה שנקרא, באוזני שמעתי, את ג'ודי מוזס לא פעם אחת. אומרת דברים חמורים על המתרחש בתיקים האלו. באוזניי שמעתי, כן? אומרת דברים חמורים על המתרחש בתיקים האלו. כלומר, בוא נאמר, לומר שהיא דיברה איתו רק על מזג האוויר עם רוטברג, והיא לא הייתה מעורבת, זה בעיניי פיקציה, כיוון שאני באוזניי שמעתי פעמיים, לפחות. אז אני שם את זה בצד. עכשיו אומרים למומו למברגר, כי ג'ודי היא לא הבעיה, כי תמיד יש שחיתות בשוליים. אבל אומרים למומו למברגר, זה אותה אנשים, תיק 2000, זה אותו מוזס, היא מקבלת כמה שקלים, את יודעת, מיליונים, בפקטור של מיליון, בשנה. אז אולי בן זוגה הוא יש, אז הוא אומר, זה לא היה עניין דחוף ובהול. ובכלל, אנחנו עמוסים מאוד. כלומר, הוא לוקח חקירת ראש ממשלה, הנושא הכי רגיש בדמוקרטיה, זה מתחבר לדברים האחרים שאנחנו שומעים מהיועץ המשפטי, ששומרים לו על אישור בכתב, אישור בעל פה, אז הוא כותב, אז אם הוא נתן או לא נתן, הוא אומר, לא צריך, זה עניין פרוצדורלי, זה לא עניין מהותי. למה חוק יסוד הממשלה אומר שצריך אישור יועץ משפטי? כי אנחנו מכבדים את העם, ומכבדים את הרצון שלו, ומכבדים את הדמוקרטיה, ואנחנו לא מוכנים. שזה גם השופט, לא רק ראש הממשלה. נכון, הוסיפו, לדרישת אמנון רובינשטיין, הוסיפו את העניין של זה. ולמה עשו את זה? בגלל שאנחנו מכבדים את הדמוקרטיה. אנחנו אומרים, זה לא יהיה ככה פרטאץ', יהיה יועץ משפטי. יחשוב, לא עושים זעזועים כאלה. אז זה אותו בוז לדמוקרטיה, אותה, אין לנו זמן, לא היה לנו זמן, אז לא, זה קשור גם למשיכת, כמובן, הזמן, גם ליחס, כמובן, זה באותו, אותה חוות דעת, לחקירה. ניר חפץ, כן? שוב, אני לא מתפלא, כי היועץ המשפטי עצמו אחרי שעמית סגל מפרסם, מוציא הודעה, לא ידעתי ולא אישרתי. כלומר, היו בכירים במערכת אכיפת החוק, שלא נתנו ליועץ המשפטי את המידע אפילו, על התיק שבגינו הוא מגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה. אני שואל אותך, יש שחיתות מוסדית יותר גדולה מזו? מה עושים, חבר הכנסת הלוי, ועם זה אנחנו מסיימים? מה עושים? הדבר הזה חוזר, תראה, בוא נזכיר. השר אוחנה הקים ועדת בדיקה למחש. ומנדלבית עמד על רגליים האחוריות, ולמרות ההתנגדות שלו, הוועדה קמה. לפני ניסנקורן. לפני ניסנקורן, הוא עמד, זה היה ממשלת מעבר, ואז בא ניסנקורן ועשה רפורמה. ואז בא בגץ, תרפד את הוועדה. אין ועדה לבדיקת מחש. מה שעושים... זה בדיוק מה שנותן פתרון עכשיו למה שקורה פה. מה שעושים בכל הנושאים. אין ועדה לבדיקת מחש, ואין בנושא של ביקורת על הפרקליטות, ואין בנושא של רפורמה כללית לגבי מערכת המשפט. זה לספור ביחד כולנו, כל האזרחים, עד 61 ב-23 למרץ. אתם תגישו הצעת חוק לשנות את זה? הגשתי כבר, היא על שולחן הכנסת, מוזמנים להיכנס לאתר הכנסת, לאתר שלי באתר הכנסת, לעמוד שלי באתר הכנסת, שם את הצעת החוק היא מאוד מפורטת. טוב. אחרי פגישה, שיחות עם הילה גרסטל, פגישה עם דוד רוזן, הצעה מאוד מפורטת, שתחזיר פשוט את הדבר הפשוט, שלא יהיה מספר אנשים מועט בדמוקרטיה. קיבלנו הרבה מידע פה היום. שהעת שלהם הופכת לחרב. חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה. גם לכם. מה את אומרת? אני אומרת אני פה, מה שאני שומעת על ג'ודי ניר מוזס. כן, אז אני רוצה להגיד שא' היא לא, צריך להגיד, היא לא חשודה, היא לא מעורבת, היא לא, כן. זה לא, כמובן, כן. היא לא חלק מהתיק הזה. כן צריך, כן צריך לומר, אבל, שכל הדבר הזה הוא, אי אפשר להתנתק ממנו ממערכת הבחירות הזאת. זאת אומרת, אנחנו הולכים בשני הליכים מקבילים. יש פה משפט, שצריך לתת עליו את, את, את הדין ולעשות לו את כל הבדיקות, כולל הליך הפתיחה בחקירה. אבל איך זה,
כל הזמן מנסים להוכיח, ועכשיו עושים את זה גם עם הקורונה, איך זה משפיע על, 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 על נתניהו, איך זה משפיע על בכלל, על מדינת ישראל, את שני הדברים האלו בעיניי צריך לנתק, מכל סיבה שהיא, אגב, משני הצדדים. הצעת החוק הזאת, סליחה שאני מצננת את, את האווירה, כן? היא לא לצנינים בעיניי, אבל היא הוגשה לכנסת ה-23, אנחנו עוד חודשיים בכנסת ה-24, אם לא פחות. היא לא רלוונטית כיום על השולחן, ולכן צריך לעשות איתה, צריך להגיש אותה מחדש לכנסת ה-24, אם וכאשר הוא יבחר, צריך להגיד, עמית הלוי נמצא בדיוק, טוב, השאלה גם אם הדבר הזה, עומד. עמיתי שלום, עמיתי פודרבייטל. אמרתי נכון? פודרבייטל. תודה. מהנדס וחבר הלל, הפורום הליכודי לריבונות העם. מה שלומך קודם כל? בסדר גמור, תודה, מה שלומך? יש לך הרבה טענות על מה שקורה במערכת המשפט. אני חושב שהנושא שבימים האלה זה מדהים איך כל התוכנית הזאת עברנו מעמית הלוי וזה, לא חושב שאני אקח איתו את הדיון ממש עמוק. אני כל כך, האמת שמאוד שמחתי לראות שהוא לפניי, כי רק השבוע קלמן ליבסקינד בעצם פרסם עוד סיפור על חנן מלצר ועל ההתנהלות שלו בוועדת הבחירות. ואני חייב להגיד לך שאני מאוד מוטרד, כי אני רואה שהבחירות האלה הן כמעט בשוויון גושי. אני רואה 4 מפלגות שמתנגדות על אחוז החסימה. אני רואה שאחת המפלגות היא מפלגה שאתה בטח תסכים, היא המפלגה הכי ניצית לבית המשפט העליון. הכי ניצית. כן, עם סמוטריץ'. מרץ, ועם בן גביר. כן. עם סמוטריץ'. אתה אומר פה, עמיתי, שנייה, אתה אומר פה דברים מאוד מאוד קשים. אני לא, אני מכירה את הסוגיה עם המנדט הנוסף של הליכוד. אגב, עמית הלוי, אפרופו, נלחם עליה. הוא נלחם עליה ספציפית. כמו אריה. והיה פה טירוף מערכות כללי. ואני לא אומרת שאתה אומר דברים שהם לא נכונים, אני פשוט רוצה להבין את המורכבות שלהם. לא, אז אני חושב שמה שצריך להבין... רגע, בוא נבהיר, תחדד. אני אגיד לך, תחדד. יש פה, וראינו היום, דיברתי בפתח התוכנית על הפרסום של מנדלבליט היום לגבי כחול לבן, אם כחול לבן לא תעבור את אחוז החסימה, ככה הערכות היא תמשיך, מה שנקרא בממשלה הפריטטית. זה הערכות. אבל מה שקורה פה, אני רואה את כל המערכת המשפטית מתפקדת כעוד מפלגה. הם שחקנים פוליטיים מלא מלא, אגב, בדיוק כמו התקשורת הישראלית. ובעצם אנחנו אומרים, יש פה מפלגה שהיא ניצית למערכת המשפט, הצינות הדתית, אגב, גם יהדות התורה. וגם הליכוד. שס פחות. 100%. זו דעתי. אחרי הסיפור של הגיור, אני חושב ש... כל המפלגות שהולכות עם נתניהו הן ניציות למערכת המשפט. אוקיי, אני לא, אני... בסדר. לא, אני... תשמע, בוא, יש פה חקירות נגד שרים שמתנהלות כבר שנים, ולכן יש סיבה שאותם שרים לא יכולים לעשות כלום נגד מערכת המשפט. נו מה, זה לא ברור, זה לא ברור. אז תראי, יערה. אבל בוא, בהמשך למה שאת אומרת, זאת בדיוק הנקודה. אם אנחנו מסכימים שלבית המשפט העליון יש אינטרס, ולמעשה... הוא יודע שצד ימין רוצה להגביל אותו ולקצץ את הסמכויות שלו, וצד שמאל מרוצה מזה שיש לו הרבה כוח, ושהוא יכול להשפיע על היום-יום שלנו כל הזמן. איך אפשר שבן אדם שהסמכויות שלו נקבעות על ידי הבחירות האלה, כן? הוא יהיה זה שיהיה הנציג האובייקטיבי. עכשיו, בואי נעשה את זה יותר חריף. כלומר, ניגוד עניינים מובנה ממש ממש. קודם כל ניגוד עניינים לכל שופטי בית המשפט העליון. אבל מה עושים? מה עושים? תכף אני אגיע לזה. כי זה לא רק בכלל לשופטי בית המשפט העליון. יש פה בעיה, עוזי פוגלמן, אנחנו יודעים, כשקלמן ליבסקינד חשף את נושא ניגודי העניינים של השופטים, כן. אנחנו יודעים שהוא, כשהוא רצה לדון בתיק שייצג בו בעלה של העוזרת המשפטית שלו, שעזבה לפני 3 חודשים את הלשכה שלו, 3 חודשים, הוא פשוט מחק אותו מרשימת המינויות, החזיר. דן בעניינו והחזיר אחר כך. זאת אומרת, זה גם עניין פרסונלי. עכשיו, זה לא רק עניין פרסונלי, לא עניין כללי לשופטי בית המשפט העליון ופרסונלי לעוזי פוגלמן. יש פה גם את הנושא שאנחנו כבר יודעים, אחרי מה שקרה עם מלצר, אנחנו יודעים ששופטי בית המשפט העליון, את יודעת, זה לא אנשים, זה לא מלאכים. אבל תקשיב, הם בני אדם, בשר ודם. למי אתה נותן את זה? אז אני אגיד לך. מי סמכות שהיום אנחנו יודעים שוועדות בלתי תלויות, יושבים שופטים. אין דבר כזה. שופטים בדימוס, לא מאמין. מי יושב? לא מאמין שבנושא פוליטי יש אדם שהוא בלתי תלוי. ואני אגיד לך ככה. אז זה קל וחומר, אתה רק מוכיח את ה... נכון. אם יגידו לך אתרה, שאצלך בשכונה, יש כמה משקיפים, יש מצעירי מרץ, מצעירי העבודה, מצעירי הליכוד ומצעירי הציונות הדתית. 4 חבר'ה בני 20, מרב מיכאלי תכעס עליי, 4 בנות, נערות, בחורות, נשים, בנות 20, חדורות מוטיבציה
לשמור על תואר הבחירות, והן יושבות שם משני הצדדים, ואם הן חותמות, כל הארבעה חותמות על הקלפי הזאת, גם את תחתמי עליה. ואני רוצה להגיד לך שבכנסת יש כבר ועדה, שהיא יחסית, זה פתרון ראשוני. אני באופן כללי חושב שזה צריך להיות נבחרי ציבור בראשות הוועדה הזאת. אבל ועדת האתיקה, ואת יודעת את זה, כמה היא רגישה, ולכן בדרך כלל נבחרים אנשים שכל חברי הכנסת, והם מוכרים, ואנשים ללא רבב, באמת. ואני חושב, והם תמיד יש שני נציגים לאופוזיציה ויש שני נציגים לקואליציה. הדבר הנכון בעיניי, לפחות בתור פתרון ראשוני, זה לקחת אותם, וברגע שמתפזרת הכנסת, למנות אותם ליושבי ראש ועדת הבחירות בפורום של ארבעה. תמיד יהיה רוב לקואליציה הנבחרת, כי יו"ר הכנסת הוא בסמכותו, וועדת הכנסת לא כמו היום בפריטטיות באמת... ועדת האתיקה זה ארבעה. איתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום. הסיפור עם המעטפות הכפולות. עכשיו זה יהיה יותר, זה יהיה הרבה יותר מעטפות כפולות עכשיו. אנחנו לקראת תרללת? אני לא ישן בשקט. אני אומר לך, אני לא רגוע, אני מאוד מוטרד. מאוד מוטרד. ואני רוצה כן לציין, הליכוד עושה מאמצים אדירים, בראשות חבר הכנסת קרי. אבל אני באמת, אני מוטרד, בגלל, בין השאר בגלל הנושא של המעטפות הכפולות. עמיתי פודר בייטל, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. יש איזה פתרון, אגב, זאת אומרת. יש לי איזה משפט להגיד לך, אבל אולי אחר כך. נחשים מה הגיע. נו? תגובת ימינה. יואו, יפה, מתרגשת. הם יודעים לעבוד. מדינת ישראל תקועה בגלל כישלון מנהיגות מתמשך, אומרים ימינה, הגיע הזמן להיפרד מנתניהו ולהעביר את המושכות לשר ביטחון לשעבר נפתלי בנט, שיחד את העם ויזניק את כלכלת ישראל באמצעות הורדת מיסים חדה ומיידית. בנט, תגיע לאולפן, נשאל אותך קצת על סינגפור וזה, תבוא להתראיין כאן, אני אשמח. רק סינגפור. ועוד כמה דברים. בלי פוליטיקה. הפסקת פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, אתרה, את יודעת מה יש לנו עכשיו? יאללה, תפתיע אותי. פוליטוק. שלום, עידן רצבי. מה קורה, רצבי? מה קורה, מה קורה? עוד שבועיים בחירות. הלאה, מתרגש? ממש, כן. נראה לי שאת הפוליטיקאים צריכים להתרגש. אני פחות, אני בא לסטלבט. נתניהו מרכיב ממשלה או לא מרכיב ממשלה? רגע, אל תענה לי. התוכנית מוקלטת, אם אתה טועה, זה על הראש שלך. אני רוצה המבורגר טבעוני התערבות. כן. מרכיב. מביא את המספר קסם. מצליח להביא את המספר קסם. תשמעי, לפי מה שאני רואה אותו עובד בנט נכנס, זה אומר. בנט נכנס. וואלה. הוא לא ילך, לדעתי, הוא בחיים לא ישבור ללכת לצד השני, כי אם לא זה... הוא מרוסק פוליטית. הוא מרוסק פוליטית, לדעתי. הוא ילך לצד השני. אבל המסע ומתן יהיה קשה, לדעתי הוא ידרוש קצת רוצציה, ואז הוא יבין שאין סיכוי, ושזה ביבי צריך להוציא 30 ומשהו ומעלה, ובנט 10 ומטה, ואז הכל יסתדר. רק שימינה לא ישלחו לי תגובה על השיחה עם רצבי. זה לא פרשן, זה נביא. לא, תשמעי, זה מעניין, כי אני חושב בדיוק הפוך. יפה. רצבי, מה קורה? בוא נגיד, פינת הטיק טוק והסטורס של הפוליטיקאים, כל מה שפספסתם, הנה, רצבי מביא לכם. יאללה. מה, נתניהו? היום יש המון דברים מעניינים, ואנחנו נתחיל עם הסרטון הראשון שלדעתי זה סוג של בית ספר לפוליטיקה. בוא נראה איך עושים בית ספר. קדימה. הפסקת קפה בשטח עם החברים, אבל שיצא הקפה. גדעון, תזוג לאחרים גם. למה בית ספר לפוליטיקה? טוב, תשמעי, קודם כל, אפשר להגיד דבר אחד כזה, בזמן שבנט, שקד וסער מצייצים על הבדואים, ביבי כבר שותה איתם קפה. במילים אחרות, תראו, מוזה קפה, כאילו, כמה מנדטים לשים לך יזל עמי בקפה. תשמעי, הבן אדם רב אומן, אין ספק שהוא רב אומן. תשמעי, יש כמה דברים חשובים בהיסטוריה היהודית, זה שנבוכדנצר החריב את בית המקדש הראשון, טיטוס את השני, וביבי, הוא פירק את הרשימה המשותפת. אין מה לעשות. תשווה אותם לא משווה. לא משווה, אבל תשמעי, הבן אדם פירק אותם לגמרי, אין מה לעשות. אתה יודע מה אני שמתי לב השבוע? נתניהו נוסע באוטו, זה הקטע שלו, והוא מעלה ללייב את התומכים שלו. כן, זה מדהים. עכשיו, שים לב, לפיד עומד בזום, וגם בנט. וגם סער. וגם סער. לא, רגע, רגע, אני אחדד את זה. סער אומר לאנשים, תשאלו אותי ועונה להם, נכון? לאחורי הפודיום כזה. נכון. הוא שומר, הפודיום זה מחיצה, בסדר? זה כמו חליפה. נכון. וזה ברמה האינטראקציה מול המצלמה. ולפיד ובנט, יש להם את הממלכתי, הם עומדים עם העניבה, המסכים מאחוריהם וזה. נתניהו שובר את הזום, שובר את החומות של הזום. יש לנו עוד סרטון בהמשך של ביבי, ואני בדיוק באתי לדבר על זה, שאשרה נגמרו כל האנשים במדינה, הוא דיבר דברים כולם, תקשיבים, כולם. כולם עולים אליו. מי שספר אתמול, זה שעתיים ו-40 דקות, תקשיבי, את לא מבינה, קודם כל, ולייב פייסבוק. דבר אחר, את יודעת מתי הסרטון הזה צולם?
ביום ראשון השבוע. איפה לפידה באותו רגע? הוא היה בוועידת המשפיעים עם קהל שבוי, ומה ביבי עשה? הלך הדרום, ומיס מנדט עם מוצר כמו שצריך. חבר'ה, בואו נראה את הסרטון הבא. הסרטון הבא עונה על חידה מאוד חשובה. כן. מה זה העיגול הצהוב בלוגו של יאיר לפיד? היה לי ויכוח על זה עם יותם זימרי, אמרתי לו, יותם, זה שמש, הוא אומר לי, זה לא תפוז? אז בואו נראה, אורנה ברביבאי. לכל מי ששואל אותי, מה זה הכדור הכתום הזה? אני אומרת, זה לא תפוז סיני, זאת גם לא קלמנטינה. זה גם לא תפוז. כשאני במסע לחיפוש, המשמעות של הכדור הכתום שלנו. זריחה. זה שמש בזריחה. אנחנו יום אחד הבנו שאפילו זריחות במדינה הזאת כבר לא מגיעות לבד. צריך ללכת להביא אותם. לא אוטומטי. לא אוטומטי. סגר. אז פשוט, קיצור, מדובר בשמש זורחת, כי אנחנו מביאים את הזריחה. והאחריות שלנו להביא. בדיוק. טוב. מה קורה? טוב, תקשיבי, זה מה שקורה שאתה מזמין יועץ טיקטוק מעלי אקספרס. אלה הסרטונים שיוצאים, אבל זה לא טפוסיני, זה לא קלמנטינה, זאת שמש בזריחה. נשמה, יש פה פסיכולוג בקהל. באמת, מה זה הסרטונים האלה? כאילו, אבל יאיר, באמת, בתכלס, הזריחה היחידה שאתה מכיר בינינו זה של נדבק בבוקר. אז אל תספר, באמת, אל תספר. אגב, הכתום הזה זה לא חייב להיות עוד זריחה, זה גם שקיעה. אני בדקתי. זה דומה מאוד, זה גם שקיעה. זה גם שקיעה. זה גם שקיעה. הקמפיינרים אולי פה פספסו. עכשיו אנחנו נראה את הכוכב. ליברמן, קדימה. מה אנחנו רואים? אופה, איזה התפקידים עשית לממשלת ישראל. אז אני, האמת זה נראה מרשים. זה נראה מרשים, אבל הלכתי ובדקתי והסתכלתי. אז מה המכנה המשותף של כל התפקידים האלה? או התפטר או פוטר. 2003, שר התחבורה, פוטר ב-2004. 2006, שר נושאים אסטרטגיים, אחרי שנה, התפטר. 2009, 2012, שר החוץ, התפטר. 2013, שר החוץ עוד פעם, התפטר. אביגדור, אתה לא רוצה כל כך לעבוד? נשמה, כאילו, לא, זה גם מצחיק, הוא גם מתפטר מתפקיד אחד, ואז הוא חוזר בתפקיד בכיר יותר, הוא מגדר את הפתיל, הוא כל הזמן משחק עם הפתיל, לפעמים זה גדר. יש לי משהו אחד להגיד, כאילו, אני יודע שאנשים שהם הולכים לעבודה, אז הם צריכים מכתב המלצה, נכון? אז כתבתי לו מכתב המלצה לאביגדור, אני מקווה מאוד שהוא יאהב אותו. מכתב קצר, אני חייב להגדיר. קדימה. מכתב המלצה לאביגדור ליברמן. לכל מאן דבעי ולכל מעסיק שלא מחפש עובד לטווח ארוך, הנדון, מכתב המלצה או שלא, לאביגדור ליברמן. שלום רב. הרינו לאשר בזאת כי אביגדור ליברמן מילא אצלנו אין ספור תפקידים חשובים, מכולם פוטר, או התפטר בגלל גחמות אישיות, ומצב קשה בסקרים. האיש מצטיין בעמידה ביעדים ל-48 שעות, אוהב לשנות דעותיו מימין לשמאל כמו שבשבת, אבל זה לא אכפת לו כי הציבור מטומטם ועדיין בוחר בו. במצבים שהוא הכי הרבה מרגיש שצריכים אותו, מה הוא עושה? הוא נוהג לחבות הפלאפון ולטוס לוינה. כמו כן, הוא מאוד אוהב לתקשורת, במיוחד לוויינט, שם הוא התראיין כל שני וחמישי, ולמערכת המשפט שאת הליקוק הזה במיוחד הוא התחיל מאוד לחבב בשנתיים האחרונות, מאז שהם לכאורה התחילו לתפוס אותו, תמיינו איפה. לסיכום, קצר אחרון, האיש חסר הישגים בולטים, או הישגים בכלל, ואנו ממליצים בכל תוקף, אם ברצונכם לצמוח עסקית ונפשית, לא לבחור בו בכלל. בברכה, עידן, אני מעדיף לא להגיד שם משפחה. טוב, יש לנו דקה לסיום, אז אנחנו רוצים להראות את נתניהו, אם יש לנו את זה? נתניהו, מה שאתם רוצים. כן? מה שאתם רוצים. טוב, יאללה, שימו לנו את הבא בתור פשוט. גנץ, טוב, יאללה, גנץ. השתלטתי לבני גנץ על הטיקטוק בשביל לספר לכם שאני הולכת לערוך איתו רעיון ולשאול אותו שאלות שאף אחד לא שאל אותו עד היום, ולהכיר אותו טיפה יותר מקרוב. נתראה. טוב, זה הטיקטוק של בני גנץ, כן. מסכן גנץ, האמת, האיראנים השתלטו לו על הטלפון, ניסן קורי השתלט אותו למפלגה, ועכשיו טיטי השתלטה לו על הטיקטוק. כאילו, מה יהיה עם הבן אדם הזה? אבל טיטוק, אם... טיטי, אם את כבר שם בתוך הטיקטוק, שימי לב אם הוא עדיין עוקב אחרי ניסן קורן ובוגי מקסום. תורידי עוקב, כאילו. אגב, בטח היא חשבה גם שזה קשה לפרוץ הטיקטוק שלו. מה נראה לך הסיסמה שלו, של גנץ? יש הרבה סיסמה. רגע, פעם היה 17, אז אולי 17 פחות 5, כמה זה שווה, או 17 פחות 4. אם בארזים נפלה שלכת, זה די ברור. אולי האחוז החסימה זה 0-0-0. אגב, טוב, יש לנו עוד סרטון או ש... יש לנו את נתניהו. יאללה, נתניהו, בואו נראה. נתניהו. תקשיבו, מי שקצת מתעסק בדיגיטל, מבין איך נתניהו שובר פה את המחיצות. זה כל פעם מדהים אותי מחדש. אין אפקטים, אין דברים, אין דרמות. ראית את ברביבאי, תפוז, נכנס, יוצא, שזה חמוד, זה חמוד. אבל נתניהו
הכי קלאס, הכי פשוט, מדבר עם הציבור. אין חומות. בדרך כלל אנחנו רגילים שבכל בחירות הקשית היא עובדת בעברית. הפעם יש לה שדרוג, היא עובדת גם בערבית, והיתרון שלה שהיא עובדת 24/7. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו אחרון על כדורגל. כי כדורגל ובחירות בסופו של דבר זה די אותו דבר, נכון? כי בסוף תמיד יש תירוצים למפסידנים. אז לקחתי, כאילו, נגיד שיש משחק כדורגל שיתקיים ב-23/6, ואת ההמנון, אגב, ישיר ניצן הורוביץ, אז יש לי פה, יש לי פה כמה קלישאות של כדורגל. נגיד שמתרצים בהפסדים, מה התירוצים שיהיו למפלגות? אז מדובר בקבוצה מאוד מומנת, זה אלקין, אחרי הבחירות מלקק לביבי. וואי, סבלנו, וואי! סבלנו מחוסר מזל עד השאר. איך אתה זה בנט, שוב פעם מתרץ, איך ביבי שדעות המנדטים? אין מה לעשות. זו קבוצה שחשובה לליגת העל מאוד, ואסור שהיא תראית ליגה, זה סמוטריץ' מרים לחיים בהלוויה של מרץ. זכותם של אוהדים לקלל, זה חלק מהכדורגל. זה בנט שסיים עם 6 מנדטים, אז אביר קרא קצת כועס, הוא מספר 7. אורלי דחבר, זה ערוץ 12, מקים על חטא אחת פרות על גדעון סער. ופיניטו. סיימנו. נתניהו, רגע, נתניהו בסוף מסי? ללא ספק. ללא ספק. אתה רק גרמן, מקור ראשון. ללא ספק. מותר לגדולה, פה. בכל זאת, בתור פוליטיקאי. אתה רק גרמן, מקור ראשון, תודה רבה שהייתי. תודה רבה לכם. היה כיף. רצה בי? היה כיף. שבוע הבא זה הפינה הכי חשובה, שבוע לבחירות. שים לב. ננסה להשפיע על התוצאות. תודה שהייתם איתנו. נתראה גם מחר. בשעה 16:00 תהיה פה נווה דרום. אני אהיה בהמשך השידור. יהיה לכם שידור מיוחד באילת. יש למה לצפות. תודה שהייתם איתנו גם היום. נשתמע.